אני חושבת שבזוגיות הרבה פעמים יש איזושהי ירידת ערך. כלומר, יכול להיות שאני ארגיש שביום הכי מדהים בעולם, בעבודה שלי, במי שאני, אבל פתאום בזוגיות אני כמו נבחנת על ידי מישהו אחר, והערך שלי יורד בהתאמה. אז גם למצוא את הלמה, וגם, שוב, אנחנו צריכים לסגור הרבה פעמים דברים, וכשמשהו לא נשאר לנו פתוח ולא סגור, המוח כל הזמן מחפש תשובות, מה עשיתי לא טוב, וזה כאילו בסוף הלקאה עצמית, הוא בכלל, יש לו עניין עם עצמו, ובסוף אני מלכת עצמי, למה הוא עזב, למה הוא הלך, מה עשיתי לא בסדר. קודם כל שבוע טוב לכולם, ברוכים הבאים לפרק של היום. איתנו, שימו לב, קונספט חדש, אני מקווה שתהנו מהקונספט הזה, זה הולך להיות מטורף. קודם כל תודה לכם על הזמן, לא מובן מאליו. הדר ושירן, מומחיות בתחום הזוגיות, ככה פותרות המון בעיות אישיות, רגשיות לאנשים. איזה בעיה הכי נפוצה? סתם. למה? איזה בעיה הכי נפוצה? כן? יאללה. מציאת זוגיות, פרדות. כן, מהצד שלך, מה את רואה? אני אגיד שהבעיה הכי נפוצה זה שאנשים מרגישים שהם לא מספיק. לא מה, מספיק שלמים כאילו עם שווים, לא עצמם? מספיק טובים, לא ראויים, ומהמקום הזה זה מייצר עוד אינסוף בעיות. אבל הבעיה העיקרית בעיניי זה התחושה האישית של כל אחד עם עצמו. מה את ממליצה עליהם, נגיד, במצב הזה? נגיד, מי שמגיע אלייך, הדר, אני לא שלמה עם עצמי, אני פה, מה? תראה, קודם כל, הרבה פעמים זה תוך כדי תנועה, אנחנו מבינים שהערך העצמי נמוך, הביטחון נמוך, המקום הזה של אני לא מספיק, מתגלה. נתחיל בזה שאתה יודע, אתה אמרת, מציאה פתרונות. אני רגע לא אדבר בשם שירן, אולי שירן מציאה פתרונות. אני מאוד בעד חוקיות ודרכים להתמודדות, אבל בסוף חשוב לדעת שהפתרון נמצא אצל האנשים בפנים. אני בעיקר רוצה לעזור להם לגלות מגלה הפתרונות, מגלה את הפתרונות. לגלות בעצמם את הערך שלהם, את היופי שלהם, את המקום שהם הרבה יותר שווים ממה שהם חושבים, והם פשוט שבויים בתוך סיפור שמספרים לעצמם. אז הדרך שאני רוצה לעשות איתם, זה שהם יגלו את זה לבד, שהם יגלו את המקום המדהים, בהנחיה, בהדרכה, בכלים מופלאים. כן. אבל בסוף, הפתרון נמצא אצלם, והאחריות היא שלהם, וזה מה שחשוב גם זה להבין. חד משמעית, גם דיברנו על זה עם שירן לפני, ככה על האחריות, שזה מאוד חשוב. איך את לוקחת את זה למקום שלך? אני חושבת שהקטע הזה של הלא ראויים, לא ראויים מספיק, לא שווים מספיק, זה אגב בכל תחומי החיים, פשוט בזוגיות הכל באקסטרים, הכל חזק יותר. זה מינוף למי שאנחנו בחיים האישיים, זאת אומרת, זה כאילו הקרנה זה בכל התחומים, בסוף הם יבואו לתחום הזה של הדיאטה וידברו על זה, ותחום העסקים, זה איתם, זה הולך איתם בכל מצב בחיים. פשוט שוב, בזוגיות הכל באקסטרים, הכל חזק יותר, כל התחושות, אם זה כואב, אז שם זה כואב הכי הרבה. זה עולה בדייטים, זה עולה בתחילת קשרים, ושוב, זה משליכים את זה, מפרשים דרך זה על כל דבר. ועם זה מסתובבים בעולם. בהרבה תחומים יש ראוי, לא ראוי, נכון. אבל בזוגיות וכניסה לזוגיות, הרבה פעמים כאילו, זה משהו שהתפיסה הרבה פעמים אני לא יכול לשנות, כי זה מי שאני. וזה שם הרבה פעמים זה הטעות. אני אגיד לך מה, אני חושבת שזה אפילו לא זה מי שאני. אני חושבת שבזוגיות הרבה פעמים יש איזושהי ירידת ערך. כלומר, יכול להיות שאני ארגיש שביום הכי מדהים בעולם, בעבודה שלי, במי שאני, אבל פתאום בזוגיות אני כמו נבחנת על ידי מישהו אחר, והערך שלי יורד בהתאמה. כלומר, אנשים הרבה מאוד פעמים, גם כשהם תופסים מאוד מעצמם, בזוגיות, בגלל שכאילו, ואני שמה את הדגש על הכאילו, כי זה לא נכון, מישהו אחר אמור לבחור בהם, אז הם פתאום לא רק מי שהם, זאת אומרת, יש שם עוד אלמנט, קצת כמו ברעיון עבודה, שאני נורא רוצה להתקבל לעבודה הזאת, ואז יש מישהו שמחליט אם הוא רוצה אותי, אבל גם פה בעיניי, גם ברעיון עבודה, יש לי את אותם 50% להחליט, זאת אומרת, אף אחד לא בוחר בי כשאני לא זו ששווה בבחירה בו. אז אני חושבת שפשוט זה משהו שקורה לנו בזוגיות, כי אנחנו לוקחים את זה למקום שאני נורא רוצה שמישהו יבחר בי. ויש פה הרבה אגו, וזה יושב כמובן על פחדים מולדים של דחייה ונטישה, שאנחנו נורא מפחדים להרגיש אותם. זאת אומרת, זה לוחץ לנו על נקודות שבאנו איתם לעולם, ודחייה ונטישה זה פחד שמנהל את כולנו, פשוט כל אחד ברמה קצת אחרת. זה מפעיל אפילו לרוב, מפעיל להם טריגר, ואז הם קופצים וכזה המגננות, ואז הרבה יותר קשה אפילו לייעץ ולעזור לבן אדם כשהוא מפעיל איזה מגננה של חומה סינית שצצה מולנו. ואז הרבה יותר קשה לעזור, כי לחצנו לו על נקודה כואבת. יש במחקרים על פחד ואושר,
אז מראים שאנשים יותר מפחדים מכאב מאשר להיות מאושרים. כאילו אם יש ממש גרף כזה. לגמרי, גם בשיווק זה ככה. נכון, זה כל דבר. האושר הוא הרבה יותר קטן מאשר הכאב. חד משמעית. אנשים רוצים להימנע מהכאב הזה, זה בדרך כלל הבעיה של להיכנס... נכון. לדעתי זה בעיקר כי אנשים לא סומכים על עצמם, שהכל יהיה בסדר. זאת אומרת, הכל יהיה בסדר, גם אם יכאב לי וגם אני אדחה וגם אם אני אשב עכשיו שבורה במיטה ומפורקת, יהיה בסדר, יש לי אותי, יש לי סביבה תומכת, אני אדע לצאת מזה. והכאב הוא מפחיד כי הוא לא נודע. והלא נודע זה הדבר הכי מפחיד בעולם, וכאילו כאב אתה אומר, מה יקרה אם ידחו אותי? כאילו אני רואה איזה בור שחור מטורף כזה של לאן אני הולכת. כן, וגם הראויים לא ראויים, גם הרשתות היום, זה מכה. בוא נגיד זה לא עוזר. אין מה לעשות, כי אם ברשתות כולם מציגים את הדברים הטובים. רק, בעיקר. בעיקר. או לדעתי גם באקסטרים היום, את הדברים הלא, כאילו להראות שאני מה זה אותנטית, אז אני פתאום מראה את עצמי בוכה, שבורה, וזה כאילו עוד יותר לא אותנטי בעיניי, שכאילו ביימתי את הטישואים ואת הזה ואת המכה. מאוד מאוד קשה לי עם זה. כאילו באמת, אם את באמת שבורה וזה, אז מה, כן, בואי. ואז מסתכלים. היא אפילו, ואז שמישהו אחר מסתכל, אומרת, אני כל כך גרועה שאפילו בלבכות אני לא טובה כמוה. היא בוכה טוב, אני אפילו לבכות טוב, אני לא יודעת. אתם יודעים, אפילו... הייתי בשמש ונשרפתי, ואני לא יודעת מה לעשות עם זה, ונפלתי נו, כאילו. באמת, הכל צריך לקחת בפרופורציות. באמת, הכל בפרופורציות. לזכור שבסופו של דבר, גם את הדברים הטובים וגם הלא כולנו, כולל אותי, אנחנו בוחרים מה לעלות. זאת אומרת, גם עכשיו שאמרת זה מצולם, אז אמרתי, וואי, איך לא התלבשתי, אוקיי? זאת אומרת, זה מה יש, זו אני, האמת, באתי סופר אותנטית מהזה, אבל בגדול, כן, אנחנו רוצים לראות במיטבנו, כשאנחנו מעלים משהו, גם כשאנחנו בוכים. אוקיי? זאת אומרת, היא לא תעלה את זה בשנייה שהיא באמת בוכה. כולם אחרי הפודקאסט הזה, בוכים ובאים. מה את חושבת על זה, שירן? אני חושבת בכנות שגם כשאני הכי שמחה, באמת, לא בא לי להוציא את הטלפון באותו רגע, לא בא לי ליהנות שנייה, באמת, כי כמה רגעי אושר אנחנו חווים בכנות, זה לא כל היום. אז כשזה קורה, לא בא לי להוציא את הטלפון, לא בא לי לעלות סטורי, לא בא לי, בכנות, לא בא לי. נכון, זה הכי בעיה. ואני, עכשיו היה לנו את התחרות של פיתוח גוף, ואמרתי, אני אתעד ואצלם, נהנית. וואו, נראה לי לא עליתי סטורי אחד אפילו. לא, כן, כי הייתי בפנים, ואני אומר כאילו, אם יש לי אפילו דקה פנויה, אני מעדיף לעשות משהו אחר, אני מעדיף ללכת פה, וגם אני נהנה בעצם החוויה, ובעצם הדבר הזה, שפשוט כלום. אני אומר, עוד פעם אחרי התחרות, עוד פעם, איך לא צילמתי, איך לא כואב לו שם. אני חושב שזה חלק מבעיה מהעידן של היום, באמת, שאנשים חיים במסך. אנשים חיים היום, וזה מעורר להם איזה אשליה, הפומו, זה מיליון הגדרות שהם נשאבים לתוך סיטואציה, שהם חייבים לתעד, כי נכנסים פה כבר לסיפור פנימי, זאת אומרת, אתם רוצים לייצר שיח עם אנשים רק מה שמייצרים לעצמם. עכשיו, מה אתם ממליצות ברגעים האלה? אני אגיד רגע, אבל שיש בעיניי, קצת מאז 7 לאוקטובר, קצת חוויה אחרת. זאת אומרת, אני חושבת לפחות אני אדבר רגע על עצמי, ואני מרגישה את זה גם אולי על העוקבים שלי, שלי יש הרבה פחות צורך לתעד כל מה שאני עושה מאז 7 לאוקטובר, להפך, יש לי צורך לא לתעד. פחות. כן, אני מרגישה שכאילו הרבה מאוד דברים הם חסרי משמעות. ובכללי אנחנו באיזשהו מעבר של תדר מתדמית למהות, אנחנו במעבר לתדר הלב בהגדרה, אבל אנחנו הולכים למקום של המהות. ואני חושבת שגם בזוגיות, הזוגיות היום שמתרקמת בין אנשים, מה שאני רואה לפחות, יש שם הרבה יותר מהות והרבה פחות תפאורה. לפחות מה שאני שמה לב, ומה שאני שמחה שאני שמה לב, זה פחות שואו, פחות לנסות, פחות להראות את כל המלונות והבגדים שקניתי, יש על זה אפילו הרבה מאוד סלידה היום, מאז 7 לאוקטובר, הרבה התנצלויות, אני מתנצלת אני עכשיו נהנית במעלה של אנשים אחרים כואב. אגב, על זה אל תתנצלו, הכל בסדר, שמחה זה דבר חשוב, וזה בסדר שלך טוב גם אם למישהו אחר עצוב, גם אנחנו יהודים, תמיד שמחה ועצב הולכים ביחד, אבל זה משהו אחר. אבל באמת בקטע הזה, אני דווקא מרגישה שאנחנו מאוד מאוד מתקרבים למהות, אני מאוד שמחה על זה. באופן יחסי כמובן, בוא, אני מדברת אם היינו במאה, אז עכשיו אנחנו אזור לכיוון 90-80 תדמית, וקצת נכנסת מהות, וזה בעיניי סופר חשוב, וזה בדיוק המקום למצוא זוגיות. למצוא זוגיות מהמקום לא של התפאורה, גם אפילו במה אני רוצה למצוא. זאת אומרת, שהדברים שאני מסתכלת עליהם, הם לא רק חיצוניים,
הם לא רק איך זה נראה כלפי חוץ, איך נצטלם ביחד, איך החברים שלי יגיבו, אלא באמת, מה הוא גורם לי להרגיש. ובעיניי, אם שאלו אותי, זה הרבה יותר חשוב, כי לאורך זמן, זה מה שנשאר, המקום הזה של מה האדם גורם לי להרגיש. איך אני מרגישה עם עצמי כשאני איתו. גם בסוף כשהוא מוריד את כל הזה, הם מגיעים ממקום הרבה יותר שלם ושקט, ואז באמת הם מגלים את עצמם, ואז הם הרבה יותר פתוחים, ונותנים הזדמנות גם לאנשים שמגיעים אליהם. את חווה את זה גם בטח מכל האנשים שככה ליווית, נכון וכאלה. אני מסכימה לגמרי, אני גם בעצמי אומרת להם, כאילו, אפילו להוריד מינונים, הרבה פעמים באינסטגרם, אם הם של הפעילות כאילו? כן, זה מכווץ. אם רוב הסטורים של אנשים מכווצים, כי כולם נהנים ורק אני לא. עכשיו, ראיתי איזשהו מחקר כזה, שממש מראים קבוצה של אנשים, עושים תמונות ונהנים, ואז מראים אותם בדקה של אחרי. אף אחד לא מדבר עם אף אחד באוטו, כולם ככה ממורמרים אחד על השני, ובקושי שומעים כזה רדיו. זה סתם, אז כאילו, להוריד קצת מהמינונים, כן, חד משמעית. מה הדבר שהכי נגע בכם בתהליך, נגיד כל אחד כאילו בפן שלה, עם איזה לקוחה, עם איזה ייעוץ, עם איזה משהו שבאמת נגע בכם באופן אישי, והרגשתם את הסיפוק מיד לאחר מכן אחרי שעזרתם לה, הערת לה על הבעיה, על הפתרון, סליחה. מה זה הבעיה הזאת שכאילו וואו, כל כך נגע בי, או שמשהו חוויתם על עצמכם, או שמשהו כזה מעניין אותי? הבעיה הכי נפוצה, הבעיה הכי שהפעילה אתכם, או שכזה וואו, אני מאוד מתחברת למה ששיתפה אותי, מעניין אותי. זה משתנה, שאלת מלא שאלות. כן. לגבי מה אני הכי כאילו שמחה עליו שהתגובה הייתה מהירה, זה שאני עוזרת להם למצוא את הלמה. את הלמה אני לבד. ברגע שיש את הלמה, האיך מגיע הרבה יותר בקלות. והמשהו שכאילו יכול לגעת בי באופן אישי, למרות שטפו, דברים כאלה לא קרו, זה סתם, נגיד מישהו שאיבד את אימא, או לא יודעת, משהו שם ממש יכול לגעת בי, וזה נוגע בי ממש. אני אספר סיפור מהיום. בשעה 1 היה לי פגישת אימון, אני כמעט ולא מקבלת אליי מתאמנים, הרוב הצוות שלי עושה, אבל מדי פעם אני מלווה. ומישהי שאני מלווה אותה, שלפני, בדיוק היום היא אמרה לי את זה, אמרתי, תכתבי את זה, שזה חשוב. לפני חצי שנה התבטל האירוסים. הוא ביטל אירוסים בשבועיים לפני, או שבוע וחצי לפני התאריך. כואב מאוד. ואז היא התקשרה אליי ודיברה איתי, אמרתי, אני אקח אותך, ואני רק רוצה שתזכרי משהו אחד. שאחרי פרידה, יש עוררות רגשית מטורפת. כלומר, אין משהו שממגנט יותר זוגיות כמו הפעלת הרגש שאחרי פרידה. עכשיו, רוב האנשים ילכו והתכנסו ויגידו, אני לא מסוגלת עכשיו לחוות שוב התנסות, או לצאת שוב לדייטים, או רוצה רק לצאת מהדבר הזה. ומי שמגיע אליי אחרי פרידה, או בכלל שאני מדברת על זה, אני אומרת, מיד לחזור למגרש. קחי שבוע כאב, תבכי, אין, כאילו בוא נקסים תאריך, וחוזרים למגרש. ובאמת אחרי שבוע חזרנו, היא זרמה איתי, חזרנו למגרש, ובדיוק היא אמרה לי, איזה מזל שהקשבתי לך, וזה מה שעשינו. כי אתמול הם הלכו לבחור טבעת, הבן אדם החדש שהיא יוצאת איתו. אז עברה חצי שנה, וזה יחסית מאוד מהיר, אבל ככה זה כשאנחנו בעוררות רגשית מאוד גבוהה, ואנחנו ממגנטים, ואז ממש שבועיים אחרי זה היא הכירה אותו, והם בחצי שנה של זוגיות באמת שנבנתה נכון, מההתחלה, צעד אחרי צעד, לא באינטנסיביות. כן, זה נשמע שזה הדרגתי, למרות שזה חצי שנה. לא, אבל זה חצי שנה שנבנתה, תאמין לי, כשאני בתמונה, אני לא ממש מאפשרת שמשהו ילך באינטנסיביות, וזה היה מאוד, הם גם, אני לא חגיד דתיים, אבל כאילו, כזה שזה הגיוני שזה ילך יותר מהיר לשם, כי אין להם מגורים משותפים וכולי, כלומר, לא חרדים או זה, אבל לייט, בוא נגיד. אבל מה שאני רגע רוצה להגיד, שאחת הבעיות הנפוצות שאני פוגשת, זה שאחרי פרידה יש התכנסות ובריחה. ואחד הדברים שאני ממליצה, זה עם כל הכאב, עם כל חוסר החשק, ועם חוסר הרצון לחזור למגרש, א', לנצל את העוררות הרגשית, והדבר השני, להבין שזה רק היה איזשהו שלב בבניית הכלי שלי, לטובת האדם שאני יכולה להיות בזוגיות, ולא רק זה, אפילו באימהות. זאת אומרת, אימהות זה אחד הדברים הכי מאתגרים שיש, אומרת בתור אימא ל3 ילדים, בגילאים שונים, שאני חווה איתם בערך כל דבר, ואני חושבת שכל הדברים שעברתי לפני, כל הטלטלות שעברתי לפני בעולם הזוגי, הכינו אותי להיות האימא שאני. ללכת ככה מכל הקצוות, ולכן לא להיבהל, לא מפרידות ולא ממשברים ולא משום דבר כואב, בסוף זה בונה את הכלי שלי להיות בת הזוג והאימא
שאני רוצה להיות. כן, ברור, זה תמיד, יש דברים שקורים, אתה יודעת, לא קשור לרוחני, לא רוחני, אמונה, לא אמונה, אבל בסוף אין מה לעשות, אנחנו נבנים בעצם לתוך הדבר הזה. בדיוק, אתה בטוח יכול להגיד את זה מהעולם של בכל עולם. פציעות, שבירות. לא חשוב, בכל עולם. כן, גם עולם אני זוגי. מקלל את המאמן כושר שלי, למה אני חייבת לעבור את הדבר הזה? גם עולם זוגי, גם אני בתור אבא, גם אלף אחד דברים. כן? דברים שלפני 5 שנים אמרתי, איזה נורא, איזה סיוט, למה זה מגיע לי, פתאום אומר, איזה מזל שעברתי את זה. בדיוק, זה מה שצריך להגיד. כן, וההוא שפירק לה את האירוסין לפני כמה זמן, שלב. חלק מהשלב שלה, הייתה צריכה לעבור את זה, כי אם לא הייתה מכירה באמת את השידוך ומסוגלת להתמודד, לדעת שהיא יכולה להתמודד גם עם רגעים מאוד קשים בחיים, כי זה החיים. בוא, זה החיים, מה משברים, משכנתא, עניינים, ילדים. אז שמעתי הרצאה, אני לא זוכר של מי זה, מה שאמרת על העוררות הרגשית, הוא טען שזה מגיע ממקום אחר, הוא אמר שכאילו הרבה פעמים אחרי פרידות, זה הזמן מהר למצוא זוגיות, כי הסיבה היא שאתה בתוך זוגיות כבר הורדת את המסכות שלך, והמסכה עדיין בחוץ. יפה, הנה עוד סיבה. כן, המסכה עדיין בחוץ, אז כשאתה נכנס לתוך מערכת יחסים, אתה אוטומטית נכנס בלי המסכה, ונכנס לשלב שזה, כי גם זוגיות זה לא השלב הראשוני. הרי השלב הראשוני של הדייטינג בהתחלה, ושל הפה, של השם, זה לא הזוגיות האמיתית. ומישהו שיצא מזוגיות, הוא בתוך השלב שיכול הרבה פעמים לגרום לתהליך רק נגיד על זה עוד מילה, מי שנשאר הרבה זמן בחוץ, שרירי מערכות היחסים שלו הולכים ומתנוונים. וככל ככל שאנחנו בחוץ, הרבה יותר קשה להיכנס פנימה, כמו בכל דבר. זאת אומרת, אם לא מצאתי עבודה, ועכשיו אני חצי שנה בלי יותר קשה. אם לא, שיותר בשבוע אני לא עושה ספורט, אז אני אומרת, אוקיי, איך אני אחזיר את עצמי לתוך הדבר הזה? הרבה יותר קשה להניע את עצמנו, כי מתוך הרגל מסוים. אגב, גם שניכם דיברתם על להגיע למקום, לזוגיות, במקום הרבה יותר שלם, אני חושב שזה... ברגע שאנחנו מגיעים למקום הרבה יותר שלם, הפרטנר שאנחנו בכלל מזמנים ומשדרים ומגיע אלינו, אנחנו מוצאים מאיתנו ואנחנו מוצאים ממנו משהו שלבד, כאילו זה לא... איך אתם מאפשרות את זה, כאילו דרך הזווית ראייה שלכם וכאלה, ככה כל אחד בתחומה, להגיע למקום הרבה יותר שלם, זאת אומרת, מעבר לזוגי זה מתחיל בפן האישי, איך אתם רואות את זה? כשבן אדם עובד על עצמו והוא מגיע עם, הוא יודע גם מה הערכים שהוא מחפש, והוא מגיע עם ערך עצמי שהוא מספיק טוב ובריא, אז אוטומטית גם הזוגיות שהוא מזמן, והוא גם שם קווים אדומים. אם אין לו את הקווים האדומים, ומהר שוברים לו אותו ומזיזים לו את הקווים האדומים, אז זה לא בהכרח תמיד הולך למקום חיובי. ואני רוצה רגע לחזור שנייה אחורה ולחזק לגמרי את מה ששניכם אמרתם. חד משמעית, יש איזושהי אנרגיה אחרי פרידה, זה כאילו, פרידה היא כואבת פיזית, ממש, גם בגוף, והיא כואבת רגשית, והם מגיעים כאילו... סערת הרגשות. ממש, כאילו, זה כאילו הערך העצמי כל כך יורד, ובן אדם לא מבין אפילו מה הוא עובר, הם בבהלה. נראה לי שבהלה זו המילה הנכונה לזה. ואני חושבת שזה כאילו לקחת את אותה אנרגיה קשה שיש באותו רגע בגוף, ובאמת לתעל אותה למקום חיובי, מאשר באמת להתכנס, לפקוד בחדר עם מוזיקה עצובה. זה בסדר לפקוד, אבל לקום משם. גם אם זה קצת בכוח, גם אם זה לרגע מרגיש לא אותנטי, כי מהר מאוד באמת חוזרים למשחק, כמו שאמרתם. אז זו דעתי לגבי הדבר הזה, ולגבי השאלה שלך, נחום, אז חד משמעית זה גם קשור לערך העצמי. אם אני יודעת מה אני רוצה, שוב, לא בקטע בררני, אלא מה הם הקווים האדומים שלי, מה הערכים שאני מחפשת, מי אני נכנס לקשר הרבה יותר בריא. אני גם מזמן לי אחד כזה נכון ובריא יותר מאשר כל הלא מתאימים שלא פנויים רגשית וכו' וכו'. יש לכם איזה דרך שאתם, רגע לפני כן, איזה דרך שאתם, הרי הרבה אנשים מגיעים אליכם כנראה, תקנו אותי אם אני טועה, כי הם לא מודעים למצב שלהם. זאת אומרת, הם חושבים שמשהו קורה, אבל כנראה קורה אחרת, ואז אתם מעירים להם את הדרך, שומע, זה לא המצב שלך, אתה נמצא פה, כי הם מצפים למשהו שונה והם משדרים משהו, אני יכול להרגיש ולהראות שאני משדר משהו אחר, אבל לא הולך לי, אז אולי אני משדר משהו אחר. אז איך אתם, כאילו, גם חשוב לי, זה גם מעניין, איך אתם מבחינות בזה? זאת אומרת, כאילו, איך אתם מעלות הלא מודע למודע? לפעמים זה לא שהם חושבים משהו, הם לא יודעים למה. הם הרבה פעמים לא יודעים למה, והם רוצים כאילו להצליח בזה, אבל הם לא תמיד, או שהיא תגיד אני בררנית, או שתגיד שקשה, אבל לא בהכרח יש לה להחזיק את מה זה בדיוק. ופה כן אנחנו עוזרים עם הדבר הזה, אבל הם יודעים כרגע שכואב. הם יודעים שהם רוצים משהו ושכואב. לא תמיד זה מה לא טוב, או מה אני עושה לא נכון, או... מגיעים עם כאב בעיקר. דיברת על מישהי שאומרת שהיא בררנית. סתם אני כן. אומרת.
איך מתמודדים עם דבר כזה? בררנות זה פחד, זה עטוף, היא אומרת שהיא בררנית, אבל היא מפחדת ממשהו, היא מפחדת אולי מתחייה, היא אולי פשוט לא באמת הולך עד הסוף בדייטים. בררנות זה ממש עטיפה, זה לא... עטיפה, זה לא באמת בררנות, זה... הרבה פעמים, הרי למה היא לא בוחרת? למה קשה לה לבחור? היא אומרת, לא יודע, אם הוא לא מכניס ככה וככה כסף, הוא לא בגובה כזה וכזה, והמשפחה שלו... אז היא אומרת שהיא צריכה ביטחון ביטחוני, לא בהכרח זה תמיד כלכלי. ביטחון. אבל היא צריכה ביטחון, גם אני לא יודעת שנייה, אני רוצה שנייה לדעת גם מאיזה בית היא מגיעה, מה קורה שם, כאילו, שוב, היא צריכה ביטחון, חסר לה ביטחון, היא צריכה... בלי קשר אבולוציונית, אנחנו גם אנשים בכללי צריכות יותר ביטחון כלכלי, כן? אבל בררנות מבחינתי זה ממש עטיפה למשהו זה לא זה. יש הרבה לרדת למטה. אני אגיד לך, כשמישהי מגיעה אליי ואומרת אני בררנית, או שאנחנו מבינים את זה, אז קודם כל אני מאוד מעודדת את זה. כלומר, רגע לפני שאני בכלל בודקת על מה זה יושב, אני עושה הבחנה בין בררנות לבררנות יתר. כלומר, בררנות זה דבר נהדר, ואם מישהו אומרת לי, אני פשוט בררנית, אני אומרת לה, יופי, זה אומר שאת בעלת ערך, כשאת יודעת מה את רוצה ומה את לא רוצה. כלומר, גם אם זה נובע אצלה בתור תירוץ ללמה היא לא מוצאת זוגיות, אני אומרת לה, אחלה, מעולה, בררנות זה דבר טוב, ואף אחד לא אמר שאת צריכה לצאת עם כל אחד שהוא נושם וזכר, נכון? זאת אומרת, בררנות זה דבר טוב. צודקת. זה דבר מדהים, אני אומרת לה, נהדר, אני עפה איתך על זה. עכשיו רק בואי נראה שאת בררנית, ולא בררנית יתר. אוקיי. ואז בעצם אנחנו יוצרות בעולם הזוגיות מעשית, בעצם בשיטה שאני פיתחתי ואני עובדת איתה, יש דבר שנקרא קלסטרון, שאנחנו בעצם בונות את מה אני רוצה מהגבר שלי, הצרכים שלי, הערכים, באיזושהי שיטה שבאמת אני מלמדת אותה, ואנחנו עובדים איתה, ואז כל מה שנכנס לתוך המקום הזה, זה בחירה שלי לברור את הדבר הזה, את זה אני רוצה. ובמקביל אני עובדת איתם על מה הדיל ברייקר שלי. זאת אומרת, מה ישבור את זה, מה אני לא רוצה. מצידי, את צריכה לבחור 3. בין אם הוא יהיה קרח, יתום, עם ציפורניים כאלה ושיניים כאלה, אני לא מתערבת, תגידי מה את רוצה. אם הקלסטרון שלך מתקיים, והדיל ברייקר שלך לא מתקיים, את נותנת לו הזדמנות. אז מבחינתי עברנו את שלב הבררנות, אם את בוררת. בנוסף לזה, כלומר, לא, גם זה שהוא לא הוציא את הארנק בזמן, וזה שהוא בא עם חולצה מרושלת וכולי, אז אנחנו כבר עוברות לשלב בררנות יתר, ושם אני באמת בודקת על מה זה יושב, על איזה פחד. על המקום שאני מפחדת שבסוף אני אדחה, על המקום שאני מפחדת מאינטימיות, על המקום שאני מפחדת שיגלו שאני לא מספיק, אם ידעו מי אני. זאת אומרת, קודם כל אני בכלל עושה את הדבר הזה של הבחנה. הרוב זה בררנות יתר או בררנות? וואי, באמת כל המשחקים האלה שבזמן ולהוציא, ומה, באמת אנשים מתעכבים על זה כאילו? בטח. לא, נתקלתי, אבל לא... תראה, בוא נגיד, אם גברים מקשיבים לנו, חברים, בזמן שהלכת לשירותים, תשלמו. אל תגיעו בכלל לשלב הזה של מתי אתם מוציאים את הארנק. איזה טיפ. כשהיא הולכת תמיד, זה חלק מהמנגנון, היא תלך לשירותים כמה דקות לפני שמגיע החשבון, זה הזמן שלכם לקום או לקרוא למלצרית ולסגור את הפינה הזאת. יש שיטה, או שיושבים, אוכלים, לא משנה, אוכלים במסעדה, או כל אחד והדייט שלו, ובזמן שהולכים להזמין משהו, או שאומרים כזה, טוב, אני אביא מפיות ופה ושם, לדאוג שהחשבון ישולם. בדיוק, תדאגו לזה, אז תפתרו את הדבר הזה, ולא להוציא. ביי מי, כל התווים, זה נשמע שגם בזה אתם מתקלות. וואו. ברור. זה לא פשוט. באמת, זה נפוץ? לא ידעתי. זה קשה. ביי מי קיים. אני לא יודעת אם זה נפוץ, אבל זה קורה וחשוב. קיים, או התמהמהות. התמהמהות זה קורה המון. זה דווקא זה המון. המבחן. אני חושבת שההתמהמהות זה קורה המון, אבל שוב, זה מגיע כי הם לא בהכרח גם יודעים מה ואיך, והם מרגישים שזה לא נעים. פשוט תשלמו, תהיו גברים, ג'נטלמנים, באמת, זה לא קשור לכסף. אני אומרת לנשים, לכו למקומות, זאת אומרת, אל תזמיני את כל התפריט. קחי כוס יין ונשנוש. באמת, לא עכשיו איזה מסעדת גורמה, לא יודעת מה. לכו למקום קליל. כן, לא מסעדה בהכרח. דייט ראשון לא צריך להיות מסעדה. אגב, אפרופו, זה נושא מעניין. אתם תומכות בללכת, כאילו זה נושא נתון למחלוקת, אבל ישר לקפוץ וגורמה וזה על ההתחלה. לא, ממש לא. ההפך. שמעתי מהאנשים, אני חושב שזה מאוד פסול, אבל ישר קונים יינות וקונים ומשקיעים, וזה רק מראה על משהו מאוד ספציפי. אני אגיד לך, מי אומר לי שהוא עושה, זה דווקא גברים שמגיעים, והם ממש מתלהבים מאותה בחורה, שהיא כאילו, הם אומרים במילים האלה, היא מעל הרמה שלי, או מילים כאלה, שהיא נראית בול לטעמם, זה בדיוק מה שהם רצו. שוב, לא מכירים אופי, זה לפי מראה. אז הם עושים את מנסים לקנות אותה כאילו. וואו, איזה נורא זה. אני לא יודעת אם מנסים לקנות, הם כל כך מתרגשים שהם רוצים להשקיע ושזה יצליח, והם חושבים שאם הם ייקח אותה למסעדת כאילו, הנה 4 יינות,
לא משנה, מנסים לעשות פעולה. כן, לא, זה רושם, פוזה, זה פעולת שאתה ממש חיזור. רוצה, בדיוק, פעולת חיזור. עובר אפילו פוזה, אני רואה את זה. תראה, זה כמו שמישהי שמוצא חן בעיניי, זה מתחילה להבליט ולהתחנחן. נכון. לא, זה ולהיות ברור, בזה. אבל האובר... זה אותו שלה- דבר, זה הפוך אצל מה ההבדל גברים. בין הטווס שמוציא את הזנב שלו לבין זה שמוציא את הארנק שלו? חיזור זה כמו בטבע, בדיוק, היא ממש דייקה את זה, זה הכיוון. בסופו של דבר, תראה, נשים צריכות את החיזור, אוקיי? כמו שגברים רוצים להרגיש חשיבות. זאת אומרת, בסופו של דבר זה צרכים גנריים של נקבה וזכר. בואו נעשה שנייה סדר. שוויון זה דבר חשוב, נהדר. אני מאוד שמחה שאנחנו הולכים לכיוון הזה. הפמיניזם זה דבר מבורך. זוגיות, אין שוויון, לא יהיה שוויון, ולא לשאוף לשוויון. מה זה אומר? הצרכים של גברים ונשים שונים בהגדרה. אם אני אשלח לבעלי זר פרחים לעבודה, כנראה שהוא לא יהיה בעלי יותר, אוקיי? אבל כשהוא ישלח לי, אני מאוד אשמח. אם אני אקנה לו דברים פיצ'ף קייס כזה, אז וואלה, הוא ירגיש לו גבר. אבל אם הוא יקנה את זה לי, אני אעוף על זה. כשאני מוציא, אם הוא הולך לידי, כשאת ילדת, הוא אמר לך, אני איתך, אבל את ילדת. רגע, רק שאני אגיד, אמר לי, אני איתך, ישב ואמר לי, קר לי, אוקיי? אני רק אציין, אבל כפר עליו, אין עליו באמת, הגבר המספר 1, אבל... כמה טיזרים יש פה. אבל, בוא נגיד את זה הנה, ליאור ככה. פה גם רוצה. שלא לחפות, באמת, כל הקטע הזה של, יש לי כסף, ואני יכולה לשנה, וואלה, יש לי כסף, אני יכולה לקנות את כל הבר, מה קשור? תשלם, תוכיח לי. לא, זה אין כאן, ספק. תעורר את אזור המוח הזוחלי שלי, את אזור המגדלה שאומר, אתה יכול להיות הגבר שלי. וזה מה זה לשם צריך להבין וצריך לשאוף. אין שוויון בזוגיות, מי ששואף לשוויון בזוגיות, הולך לזוגיות רעה, ובסוף גם יהיה שם פליטה של אחד מבני הזוג, ויהיו בגידות, ולא יהיה את המקום של פיתוי חיזור, ולא יהיה את המקום של מילוי הצרכים, ומי שאומר את זה, גם בלוגריות שאומרות את זה, הן לא מבינות כלום בזוגיות. חד משמעית. באמת, לי לא זה מבינות אותי כלום מקבץ גם. בזוגיות. לא שנתקלתי כאילו. כן, כן, גם גברים אגב, שאני גם לא מבינה את זה, זה גברים לא גברים, באמת. גברים זה שהם לא לא- זכריים. יש המון גברים עם אנרגיה נשית, מאוד בולטת. או בכללים שהם לא... או קמצנים. בוא. וואלה, הפודקאסט הזה הולך לנו. יש שם משהו קצת. לא, זה מחלה בלי הכי קשר. נוראית. כן, זה אני בכללים. רוצה גם להגיד כמה מילים על קמצנות זה חיזור. מחלה, אם אפשר לדבר על זה. אמרתי, זה היא מחלה הכי מחלה והיא נוראית. מחלה קשה. מי שקם, איך יודעים אם זה חשוכת מחלה? מרפא. כן, לא, זה נכון. איך יודעים אם זה באמת מחלה? זה אם הבן אדם מתקמצן על דברים שלא באמת עולים לו אוקיי, כסף. אז רגע, בוא אני אגיד לך, יש אני אתן לך כאלה. הגדרה. כן. אני יכולה לתת לך הגדרה? קמצנות, כשהיא קמצנות שהיא באמת מילוני, קמצנות, רמת המחלה, נו. כשהוא קמצן במחמאות, ברגש, במין, כלומר לא מענג, וכמובן בכסף. וזה נובע מהמקום של פחד, אוקיי? מתודעת חסר, מפחד שלא יהיה, ובעצם הוא שומר הכל לעצמו. זה לא חסכנות, זה לא כלום, קמצן, זה מתבטא בעוד אופנים, ולא רק בכסף או לא כסף. זה אולי הביטוי הראשון, אבל יש לזה הרבה מאוד ביטויים, ולכן ככה מזהים את זה, וזו אכן מחלה סיוטית לחיות איתה. כן, לא, היא קשה. גברים, אל תהיו קמצנים. מבחינתי אין דבר כזה גם חסכן, זה סתם נימוס ואנחנו לא מנומסים פה בפודקאסט הזה, אנחנו באים להגיד תכלס, ואני רוצה להגיד עוד מילה על חיזור. חיזור זה באמת כמו בטבע, וכשגבר מחזר, אז גם הוא מרוצה וגם האישה מרוצה. כשהגבר הוא רודף, אגב, שניהם סובלים. היא סובלת שהוא רודף וזה כבר מציק, והוא סובל כי הוא רודף. וגברים יש להם את הצורך לכבוש, זאת אומרת, זה עונה להם על צורך, ולכן אני חושבת שחיזור זה מושלם לשני המינים, כן? כשהיא מחוזרת והוא מחזר. ובעצם איך אנחנו יודעים שאנחנו בחיזור ולא ברדיפה? כי ברדיפה יש סבל של שני הצדדים, משהו שם לא עובד. ובחיזור היא מוקירה בעצם, היא שמחה על זה, הוא שמח, הוא מקבל פידבק חיובי, וככה יודעים בעצם את ההבדל של אני לא רודף, אני מחזר ושניהם גם אני חושב שזה תלוי מאיזה מקום זה מגיע, ממקום אמיתי של אני רוצה שיהיה לה טוב, או ממקום של ריצוי, ואז כבר לגמרי. הבן אדם מרגיש את זה, אבל רוב האנשים לא מודעים לתחושה הזאת, ואז הם כאילו, אתם מדייקים אותם, התחושה שלך היא נובעת מזה, ואז אתם כאילו מדייקים אותם. אבל אני חושב שאם גבר ראשון לא משנה מאיזה מקום זה מגיע, ממקום הרבה יותר שלם, הרבה יותר גם מרגישים את זה. שזה כאילו ממקום של ביטחון, ממקום של כזה, אני רוצה שיהיה לה טוב, אני אדאג לה, אני פה, אני שם, שלחתי לזר, כי אני רוצה לא מקום של ריצוי, כי גם מריצוי אני חושב שהם מרגישים את זה. אני חושבת שהיום יש בעיה כללית של קמצנים. לא, אבל יש הרבה בלבול.
ואני לא רוצה להרגיש פרייר. נכון. יוצאים לכמה דייטים בשבוע גם, הרבה פעמים. בדיוק, המקום הזה של, בוא נגיד כזה, כל האפליקציות, יש הרבה החפצה. אתה יודע, זה כאילו, קצת אני מרגישה תמיד שהעולם של האפליקציות זה כמו לבחור טלוויזיה. איזה דגם אני רוצה פה? בוא נראה. ובסוף, כאילו, הרבה פעמים ככה זה נראה, אז כאילו, אני יוצא לדייט, ואז ההשקעה, כאילו, היא גם מחושבת, וגם כזו שאני לא יודע, בוא נראה, אני עוד לא יודע אם להשקיע. בדייט ראשון, אני לא רוצה לשלם, כי אני עוד לא יודע אם בא לי להשקיע בך. ובכלל, כל העולם של זכריות, נקביות, נשיות, גבריות, מאוד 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 התערבב. אנחנו גם אשמות בזה אנשים בוא נגיד, מאוד מאוד דואגות להעצמה או לחיזוק הדבר הזה. הרבה פעמים במקום שאנחנו לא עושות את זה חכם. זאת אומרת, זה נהדר אם זה היה נשאר בגבולות האדם לאדם. אבל ברגע שזה התחיל להידחף לעולם הזוגיות וכל הקבוצות, השוות של תל אביב או כל מיני כאלה שיש שם ממש הרבה מאוד גברים והרבה מאוד נשים וממש מלחמה על המקומות האלה של מי יסיע, של למה להסיע בכלל, למה שהוא יבוא לאזור שלי, למה שהוא ישלם. כל מיני דברים שהם באים מנשים שעושות את זה, זה פשוט הורס לנשים. ואז מה שקורה, גבר מגיע לדייט, הוא גם מבולבל. לשלם עליה, לא לשלם עליה, אני יוצא פרייר, לא יוצא פרייר, כבר אין לי כסף, יש לי כסף. גם אם יש לי כסף, לא בטוח שאני רוצה להוציא עליה, לא יודע אם יהיה עוד דייט, לא יהיה עוד דייט. זאת אומרת, יש פה ממש כאילו את הדבר הזה, ובנוסף, רגע, מה היא רוצה? כי יש נשים שרוצות לשלם על עצמה, היא תחשוב אם אני אתווכח איתה, לעשות את זה, לא לעשות את זה. אז יש הרבה בלבול. בא לי באמת שכולם יקנו את ספר החוקים שלנו. הנה, פה בפודקאסט, בבקשה. לא, לגמרי, פשוט כאילו שלהחזיר עטרה ליושנה. תראי, בסוף הגישה שלי זה שהטבע, כמו שאמרתם, טבע בנה גבר, טבע בנה אישה, ואז יש באמת את כל הרעשי רקע שבאים לשנות את זה. אז גבר צריך להיות גבר, זה לא קשור. אם אני עכשיו אלך עם נחום אפילו, בסדר? אוקיי? נלך איתו למסעדה. אני ארצה להזמין אותו. כי כאילו, גם הוא ירצה להזמין אותי אגב, אותו דבר. כי יש פה גבר. הגבר זה צריך להיות בתוך הדבר הזה, ואותו דבר גם כלפי אישה. צריכה לרצות להיות מחוזרת. לגמרי. רגע, אבל יש פה משהו, נקודה סופר חשובה רגע, זה לא רק לרצות להיות מחוזרת, זה, אתה צודק, זה להתנהג, בדיוק, להיות במקום של פגיעות וחולשה, וכאילו, זה אפילו מרחיק. או שהיא מרגישה שהיא לא בשביל מספיק לאפשר שווה. לקבל, הרבה פה נשים לא מאפשרות לקבל. כי זה אמור להיות הטבע שלהם. נכון. זה העניין שאני... אגו, חשוב. אבל זה קצת יותר עמוק. הן רוצות להרגיש מחוזרות וכאלה, אבל הן משדרות מאוד אנרגיה גברית, ואז הן לא מאפשרות. זה לא רק האנרגיה הגברית בעיניי, לדעתי לא תמיד מרגישות שהן מספיק שוות, שוב, כל אחת מגיעה מבית אחר, ואם היא מרגישה שהיא לא מספיק, אז היא גם לא מאפשרת. גם כשהוא מנסה, היא מסרסת את זה קצת, כי היא לא מרגישה שהיא מספיק טובה. ופתאום כשמגיע הגבר הנכון, היא לא תמיד רואה את זה בזמן. כן. היא לא מאפשרת, ממש ככה. אצלי, אני מתעסק בתזונה, כן, אבל יש אצלי מקרים מאוד מאוד קשים. לי אין את הכלים, כן, זה במה שאני יכול, אבל בסוף לא זה. של בנות, שבאמת מספרות לי שהן רואות איזה מישהו בחדר כושר, שהן שמות עליו עין, ששמות עליו עין, ושהוא פונה אליהן, ואפילו מבקש מספר, הן לא נותנות. למה? כי הן מפחדות שהיא לא מספיק טובה. אני אצא איתו לדייט, ואז הוא יגלה שאני לא מספיק טובה. כן, מקרים קשים, זה לא אחת, לא שתיים, כן. אבל זה קורה כל הזמן. כן, שאני צריך להרים מישהי כזאת, גם שהיא מתחתנת, אז זה בכלל מספקת. אבל כן, זה רעיון להרים. אני אתן גם את הכיוון השני של הגברים, כי גם מהם אני שומעת המון שהם הרבה פעמים כאילו מספרים על קשיים שיש ממש, שהבחורות סתם, הם כן לוקחים למסעדה, והיא מזמינה ומזמינה ומזמינה, ואז בסוף לא עונה אפילו אחרי, לא רק שאין תודה, כזה בסוף הדייט כזה של הנה שילמתי כזה, אתם יודעים, של חיזור רגיל. אין את זה, והיא אחר כך לא עונה, ופתאום יש המון גוסטינג, אז הם מתחילים להיפגע. אני לא אומרת שזה סבבה, כל ההתנהלות שמסביב, או זה הופך, אבל הרבה מהם גם להרגיש שכאילו, אוקיי, אני צריך לחשוב אם עכשיו אני רוצה להוציא עליה סכום כזה, או הם מתחילים להיות גם יותר זהירים, ומפה הכל מתחיל. לדעתי גם הגוסטינג יש לו פה חלק ענק, חלק ענק. אגב, גוסטינג זה מחקרים מראים שהם שווה בשווה גברים ונשים, זאת אומרת, גם גברים כן. וגם נשים עושים באותה מידה גוסטינג. אם נדבר כמה מאפיינים של הגוסטינג, זה מאפיין את גילאי בעיקר 20 עד 40, זה יכול להיות משלב האפליקציה ועד השלב של כמה חודשים, אחרי זה בדרך כלל זה לא קורה, אלא יש איזושהי פרידה, אבל גוסטינג זה אחד הדברים הכואבים כן. והקשים שאנשים עוברים,
לא, הבעיה של זה שהם מגיעים בחוסר ביטחון לדייטים הבאים מהבחינה של כאילו עושים הרבה מאוד מבחנים, עד שהם מסכימים, לא משנה אגב גבר או אישה, לבטוח במי שמולם. זאת אומרת שבאמת הכוונות שלו טובות, שלא עוד פעם ייעלם לי, והרבה פעמים אנחנו רואים כמו שידור חוזר, שזה קורה שוב ושוב ושוב ושוב. אגב, אני רק אגיד שהאדם שזה קורה לו שוב ושוב, צריך לבדוק את ההיבט של החרדת נטישה אצלו. זאת אומרת, כל תופעה שחוזרת אצלי מספר פעמים, היא באה ללחוץ לי על נקודה שאני צריכה לעשות שם איזושהי עבודה. בדרך כלל יש שם איזשהו פחד לא מטופל, ולכן אם אני חווה שוב ושוב גוסטינג, שזה אגב אחת התופעות, יש הרבה תופעות היום, אורביטינג, ברד קרמבינג, זאת אומרת, זה באמת בנצ'ינג, זאת אומרת, יש בלי סוף תופעות, אפשר לפרט את זה פה וזה ייקח את כל הפודקאסט, אבל בואו נדבר רגע על אורביטינג, אתם יודעים מה זה סופר מעניין, אורביטינג זה אחת התופעות באמת בעיניי הבזויות, ואני אגיד, אספר עליה, למי שלא מכיר. אורביטינג זה מישהו שלא מצחצח שיניים והגיע לדייט. אז זה לא האורביטינג הזה. יש הרבה כאלה אגב. אבל האורביטינג בעצם מה זה אומר? זה אומר שמישהו יצא איתי, לא בא לו להמשיך לצאת איתי, סיים איתי אפילו לא בגוסטינג, אבל ממשיך להסתכל לי בסטורי, או להגיב לי על פוסטים וכולי, וצופה בסטורי אדוק, אבל לא יוצר איתי איזשהו קשר. עכשיו, מה הסיפור? מה הבעיה בזה? שאני רציתי להמשיך לצאת איתו לצורך העניין, והוא לא רצה להמשיך לצאת איתי, אבל אז בעצם אני רואה שהוא כל הזמן צופה לי בסטורי. באופן לא מודע, התכנים שאני מעלה מתחילים להיות כמו דברים שאני רוצה שהוא יראה והוא יחשוב על העברת מסרים. נכון. ואז בעצם מה שקורה זה כל כך מעכב אותי, בלי בכלל שאני אבין שזה מאוד מעכב אותי, והוא, בנות, מי שעושה לכן אורביטינג, אין שום סיכוי שגם זה יתממש לדייטים או ליציאה אחרי זה, ולכן מה שאני מציעה, כשמישהו עושה, כשאתם קולטות שמישהו שלא רוצה לצאת איתכן, צופה לכן בסטורי, הייד, לחסום, לא לראות בעיניים, ואם הוא פתח פרופיל מזויף ותחסות את זה, לא תדעי, אז זה לא יזיז לך, זה הכל. ובטח כשאת רואה שאת מתחילה לייצר תכנים, שאני בדיוק מעלה את עצמי בגד ים, כדי שהוא יראה ולראות איזה כיף עם החברות שלי. היא צודקת, זה קורה, ממש. זו תופעה גדולה. זה קורה, זה קורה. אורביטינג. אורביטינג. מה זה אומר אם הוא צופה לך בסטורי? כלום. זה לא אומר כלום. תשימי לו הייד. שליטה שלו. כן. ולגבי גוסטינג, אני אגיד גם עוד כמה מילים. זה הרי, מה קורה? מישהו פשוט מתפייד לנו מהחיים. מה שקורה שהמוח צריך לסגור מעגל. יש לנו קטע שאנחנו צריכים לסגור דברים בחיים. לא פשוט כאילו זהו. הם גם צריכים להבין הרבה פעמים את הלמה, ואם זה קורה שוב ושוב ושוב, אז כמו שהדר אמרה, יש פה איזה משהו שצריך רגע להתבונן פנימה, ואולי זה גם דפוס שלי של משהו שאני עושה בדייטינג, שאני מתנהגת או מתנהג בצורה מסוימת, ורגע להבין למה. כי אם זה קרה 3-4 פעמים, צריך רגע לעצור רגע, אפילו לגמרי, ולהתבונן מה אני או אני עושה. כן, לא יודע, לא חושב. אני חושב שאם יש אנשים מטומטמים, למה אני צריך להבין את הטומטום כן, אין בעיה. שלהם, באמת? אבל אם זה קורה הרבה... גם אם זה קורה 20 פעמים, יכול להיות שיש 20 אנשים מטומטמים. לעשות גוסטינג זה התנהגות אני מסכימה, אבל למה זה קורה גוסטינג? אני מסכימה. קודם כל גוסטינג לא קשור ברוב המוחלט של המקרים למי שעשו או עשו לו את הגוסטינג. נכון. אלא זה קשור לאדם שעשה את הגוסטינג. לא נעים לך. וזה קשור לדפוסי, כאילו אם עכשיו אתה עשית לי גוסטינג, זה לא אני, זה אתה. אני עשיתי את הגוסטינג, אני אשם. כן, אמרתי, אתה אחראי, לא אשם. זה לא משנה. מישהו שעושה גוסטינג, איך שאני רואה את זה, כן, יכול להיות שאני כבר... מבחינתי זה בן אדם שאין לו ערך, גם אני שאני לא, רגע, אבל יש לזה הסברים פסיכולוגיים. יש לו דפוסי פרידה בעייתיים, הוא לא יודע להיפרד, הוא לא יודע לסגור, הוא מפחד מפרידות, הוא בורח. אמרתי, זה גם לא נעים לו. הטמטום אצלו שנובע מבעיה אצלו. נובע מבעיה אצלו, שהוא לא יודע להתמודד עם זה, שהוא לא יודע לרשום. אבל זה נכון אם זה קורה פעם אחת. אבל משהו שקורה כמה פעמים, תזכרו, תדר מושך תדר. ואם אני כל הזמן מושכת אליי אנשים שנעלמים לי, זה אומר שיש אצלי משהו לא סגור, כמו היבט של חרדת נטישה, שאני צריכה לטפל בה. כל דבר שהוא בשידור חוזר בחיים שלנו, זה תדר שאנחנו מושכים, ואנחנו צריכים לטפל בו. אם עכשיו בעסק שלך, כל פעם שאתה מביא עובדת, אחרי שבועיים בול היא מתפטרת. אתה לא תתבונן שנייה? אנחנו צריכים משהו לשפר, לשדר משהו. תתבונן רגע מה אני עושה לא טוב. אולי, אם זה אחת אחרי השנייה. כל פעם הן עוזבות. כל פעם, בדיוק אחרי שבועיים הן עוזבות. אחרי שבוע, בדיוק היא עוזבת. עובדת. ניקח את זה לעולם העסקים, אתה חי אותו בסוף כל יום, נכון?
לא תסתכל שנייה מה... כן, נעשה את או זה. משהו בתפקיד, או איך בדיוק, שאני זה. מתנהל, או... כשתופעה חוזרת, אנחנו צריכים לבדוק אותה אצלנו. אז גם למצוא את הלמה, וגם, שוב, אנחנו צריכים לסגור הרבה פעמים דברים, וכשמשהו לא נשאר לנו פתוח ולא סגור, המוח כל הזמן מחפש תשובות, מה עשיתי לא טוב, וזה כאילו בסוף הלקאה עצמית, הוא בכלל, יש לו עניין עם עצמו, ובסוף אני מלכת עצמי, למה הוא עזב, למה הוא הלך, מה עשיתי לא בסדר. זה לא נעים. נכון, ובוא ניקח רגע את הדבר הזה ששירן אומרת שהוא חשוב הסגירה, רק נציין שסגירה לא חייבת להיות מול האדם הנוסף. נכון. זאת אומרת, גם בפרידה, גם בגוסטינג, זה מאוד חשוב לדעת, הרבה פעמים אני מספרת לעצמי סיפור, לא עשינו closure, ואז אני רוצה לעשות איתו שיחה, לעשות סגירה, ואז הרבה פעמים אני נשאבת לשם, כי אני חושבת שבתוך השיחה הזאת, אולי גם אני אצליח לעורר שוב את מה שהיה. סגירה לא חייבת להיות, זה מאוד חשוב, מה ששירן אמרה זה סופר קריטי, המוח צריך לסגור, אנחנו צריכים ודאות, אבל זה לא חייב להיות מול האדם. זאת אומרת, אני יכולה לכתוב מכתב, פרידה, לסגור אותו, יש חוקים למכתב הזה אגב, שבמכתב הזה אנחנו כותבים מה קיבלתי מהקשר, גם אם הוא היה 3 ימים, קיבלתי להרגיש נסיכה, על מה אני אומרת לו תודה, למה אני לא רוצה את הקשר הזה, בדיוק מהסיבות האלה שהוא כנראה נעלם או לא משנה מה, על מה אני מאחלת לו ומה אני מאחלת לי, ואז אני סוגרת את המכתב, שורפת, זורקת, שם במגירה, לא משנה מה, עשיתי סגירה. המוח צריך סגירה, היא לא חייבת להיות מול האדם, וזה מאוד חשוב. שנגמר הסיפור וזהו. כי הדבר הזה הרבה פעמים לא משחרר, כי אני מספרת לזה סיפור, שעוד לא סגרתי את הסיפור ההוא, אז אני לא יכולה להמשיך הלאה. את יכולה חמודה להמשיך הלאה, פשוט תסגרי אותו עם הם עצמך. צריכים לסגור ממש, ואחרת זה בא בחלומות עד כדי כך. תחשוב, התת מודע ממשיך כל הזמן לנסות להבין מה לעזאזל קרה פה. ואם זה קורה כמה פעמים... בסוף גם לתת מודע נכנסים מדברים שכאילו, מספיק שאנחנו מתעסקים ב4-5 דברים, הדבר השישי והשביעי נכנס לתת מודע. הכל. אז זה גם משהו שחשוב הכל שזה. נכנס. בסוף... רגע, אין משהו שהוא לא נכנס לתת מודע, ורק בוא נגיד משהו על התת מודע, אף אחד לא יודע מה יש בתת מודע. בגלל זה הוא תת מודע. אבל, שתדעו, תמיד המודע יכול לנצח את התת מודע. תמיד. איך? ברגע זה שאנחנו מדברים, לא הולך שום פחד. שנייה נשתוק, ונהיה כל אחד במחשבות שלו, יתחילו לעלות לך פחדים. כלומר, ברגע שאני מדברת, וברגע שאני פעילה, אקטיבית ועושה, ניצחתי את התת מודע. בתת מודע יש פחדים, הם מתעוררים לנו, מה, למה, כמה, מה נשתל שם, באיזה שלב, אל תתעסקו בזה בכלל. זה פשוט קיים, כאילו באמת, למה אני הרבה פעמים לי, זה בתת מודע. אז פתרתי לעצמי את זה שאמרתי לעצמי את זה. אם אני עכשיו אקטיבית, עושה, לוקחת אחריות, מדברת, לא משנה מה, ניצחתי את התת מודע, ניצחתי את הפחדים שלי. זהו, לפשט. אני תמיד בעד תפשטו, זה הכלים הכי טובים שיש. לפשט את הדברים, לא צריך להפוך שום דבר למורכב. גם לא מה שיש בתת מודע. יכולים לנצח את זה. אגב, זה נקרא הקרב שבמוח, אני פשוט לא זוכרת את הפרופסור שאמר את השם הזה. סליחה. לא, זה כבר טוב, זה נושא מעניין, אין ספק. אין ספק, זה גם, מה דעתך אגב בזה? בקטע הזה? כן. אני חושבת שלפעמים שיחה עם חלקים, שזה חלק מהעבודה לא מודעת, זה עוזר. כאילו, יש חלק מתנגד, חלק זה, אני דווקא ממש אוהבת את זה. אז שיחה עם חלקים זה משהו שנגיד אני מאוד אוהבת לעשות ועושה הרבה, אבל כמו שהדר אמרה, להיות אקטיבית ולהיות בפעולה ולעשות, וכאילו גם בדוינג יותר מאשר בבינג, זה חכם יותר. אני חושב גם אחד בינג הדברים... זה דבר ממש חשוב, פשוט לא לנסות להבין... לא להיות רק שם. מה בתת מודע שלי, להבין מה אני מרגישה, מה ההוויה, מה אני חובה, מדהים, אבל הרבה פעמים אנחנו מתעסקים כאילו במקום הזה של התת מודע, ואני שומעת מלא אנשים שמרפאים את התת מודע. בוא אחד שיגיד לי, שהוא יודע מה יש בתת מודע. באמת, אחד, אני רוצה את אחד שיגיד את זה. אני פשוט חושבת שזה שם מסחרי טוב לספר לאנשים למה לבוא לקנות ממך. באמת. זאת אומרת, אני רוצה, אני מוכנה, מה עם היפנוזה, אבל היפנוזה? היפנוזה כן, אבל זה גם לא קשור לתת מודע, זה קשור ליכולת להביא אותי אחורה לחוויות עבר. שאת לא בהכרח זוכרת. נכון. אבל היפנוזה או תת שמניזם, מודע, שמניזם זה גם תחום... אבל תת מודע, מישהו שיבוא ויגיד לי, אני יודע מה יש בתת מודע שלך, את זה אני רוצה שמישהו. באמת, כל האלה שאומרים, אני באה לעשות לך תהליך לכי בתת תדעי, אולי עוד מודע. איזה חודש, בואי חודשיים, נלך לשם, נתעד. איזה בינה מלאכותית, לא יודע, שתצוץ, לא יודע, אי היא אפשר. יודעת הרבה דברים, אבל לא התת מודע שלי. איזה עוד מסר ככה חשוב? למרות שהעבודה, פתחנו את זה, העבודה תמיד על הלמה, עוזרת לנו להבין מה קורה הרבה פעמים. נכון. למשוך וזה דברים. חשוב מאוד. למשוך מבפנים. זה אני מאוד בעד עבודת עומק ועבודה על ההוויה ועל הבינג. אני פשוט, המילה תת מודע בעיניי הרבה מאוד פעמים היא
כן, יש היא בה משהו... מילה שלא מתאימה. ושוב, צריך להיות אגב, 98% מהדברים הם באמת בתת מודע ובלא מודע, זה שני חלקים. אבל אף אחד לא יודע, לא אני ולא אף אחד יודע מה באמת יהיה שם. אנחנו יודעים שיש שם עולם שלם שמנהל אותנו, שיושב שם מגלגולים קודמים, מגלגולים לא יודעת מה, מעכשיו, מתמיד, מחוויות שעברתי, מפחדים שיש לי, מסודות שצברתי. אני יודעת שלעברר את התת מודע זה לעבור דרך הפחדים ולשחרר את הסודות. אבל אני באמת חושבת שההתעסקות היא התעסקות שלא תקדם אותי בהכרח. התעסקות שתקדם אותי זה בכאן ועכשיו, מה אני חובה, מה אני מרגישה, ממה אני מפחדת, ואת זה דוך לעבור דרך זה. ואני לא מתעלמת מהפחדים שלי, אני פשוט חושבת שבעזרת המודע אני יכולה לעבור דרך הפחדים שלי. וזה משהו שיש לי עליו יותר שליטה. ואני חושבת שזה יותר פרקטי בסופו של דבר. זה לא אומר שאני אגב פחות בבינג או פחות בהוויה או פחות בתהליך עומק או ברפלקציה. לא, אבל במה שאני יכולה לגעת. לא במה שאני לא יודעת שאני יכולה לגעת. יש לכם איזה ככה מסר, ככה לקראת סיום, כאלה שאתם רוצים להעביר, רוצות להעביר לצופים, מסר, משהו? צופים, שכחתי שאנחנו מצולמים. לא להתייאש, קודם כל. לא להתייאש. לא להתייאש. זה מגיע. כן. בסוף כמה שיוצאים יותר, בסוף זה יגיע. בסוף מבינים הכל בדיעבד, ויבינו למה... יוצאים יותר אחרי שהבנו. אחרי שהבנו מה אנחנו צריכים לתקן ומה לשפר. חד משמעית. לשפר ולהתקדם. כן. אז אני חושבת שבאמת גם מה ששרן אומרת, לא להתייאש, זה מאוד מאוד חשוב, ולזכור שתמיד כל מה שקורה הוא לטובתי, ואני באמת בונה את הכלי שלי כדי להיות מוכנה לזוגיות, ולפעמים אני חושבת שאני מוכנה, אבל אני עוד לא מוכנה, ואני צריכה עוד קצת שיופים ושפצורים, והדבר השני שחשוב לי להגיד, זה שתזכרי שאין עוד אחת כמוך, ואין עוד אחת כמוך, ואין שום סיבה לרצות להיות כמו מישהו אחר, באינסטגרם או בטיקטוק או לא משנה איפה, מה שאתם זה מושלם, בורא עולם יצר אתכם בדיוק כמו שאתם, לבן אדם שאמור להיות העטיפה, החבילה, המכסה, הסיר, לא משנה מה שלכם, ויש אותו והוא שם, ותמיד אני אומרת, לא סתם נולדנו בעולם הזה, בערך חצי נשים וגברים, זאת אומרת, לפעמים 51% נשים ו49 גברים, והפוך, ולא סתם באנו עם רחם וכולי, בסוף עדיין זוגיות ופריון זה הייעוד הראשון שלנו, ולכן יש פה מטרה עליונה, אתם תמצאו זוגיות, או פשוט תשתדלו למצוא אותה טובה, תבואו לתהליך. גם הזכרת לי משהו, הרי אני לא יודע אם ליאור שלח לכם ממש תקציר על הפודקאסט ככה כ-PDF, אז... יכול להיות ששלחתי ולא ראיתי. אז אחד הדברים שהוספנו שם בסוף, בעמוד האחרון, זה משפט שאני, כאילו רלוונטי גם למה שאמר, שאני מאוד מתחבר אליו, מהרגע שבאת לעולם, היקום החליט שהוא לא יכול בלעדיך. היקום מבין שהוא לא יכול בלעדיך, ואז, טוב, אז אתה מבין שבאמת יש לך, כל אחד, באמת, המטרה ליצור את הייעוד שלו להבין, אז אני מאוד מאוד מתחבר לאמירה. אז קודם כל, תודה רבה לכם על ההאזנה, תודה רבה על הצפייה, לא משנה באיזה פלטפורמה צפיתם, האזנתם. תודה לכם שוב על הזמן, לא מובן מאליו. תודה שהזמנת אותנו. אני מקווה שככה צפירה לא תפסה אתכם באמצע. כך הבנתי שלא תפסה, אבל עדיין ככה... אזעקה. אזעקה. צפירה, לא, טעות של... מדינה מה מטורפת. שנקרא, זה היה אכן רכבך לחורף, שאם היא תתפוס, שיהיה מישהו עם הילדים. הכי חשוב, שמרו על עצמכם, שיהיה לכם שבוע טוב, וזהו. חברים, המון בהצלחה.